עם 30 עם 45 אחוזי לחות, ובבאר שבע עד 34 מעלות עם כ-35 אחוזי לחות. מחר לא יחול שינוי ניכר בטמפרטורות. בחסות ביג סייל באופטיקנה, משקפי ראייה רייבן כולל עדשות מ-699 שקלים בלבד. אופטיקנה, Respect your eyes, כפוף לתקנון. את החדשות מביא לשידור ניבה רויה, ועד כאן מחדשות ויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! צהריים טובים, 2:04, קטן ב-2, מהדורת יום שלישי בשבוע, אלן בן, פורט, צהריים טובים, בן. צהריים טובים, יניבוס. אתה יודע, אנחנו קשובים לאוהדים שלנו. אני מאוד אוהב את שהאוהדים עולים לשידור, ואנחנו קשובים להם. אתמול עלה אוהד בשם דוב. זוכר. לשידור, והתלונן שאנחנו לא מדברים מספיק על הפועל חיפה. קודם כל אני לא אהבתי את זה, כי אצלי בתוכנית תמיד אנחנו מדברים על הפועל חיפה, ומקמים פה במה ופרגונים כמה שמגיע להם. אתה יודע, אם הם לא יצליחו, אנחנו גם נהיה פה. אבל היום אמרתי בוא נלך ונעשה את מה שדוב ביקש מאיתנו. אז היום כמובן שאנחנו נפתח עם הפועל חיפה לקראת המשחק ביום חמישי, לאחר מכן נעבור למכבי חיפה ונעשה אחלה תוכנית. אז יש לנו תוכנית מעניינת כמו תמיד. אתה מוכן? יאללה יאללה, בואו נתחיל. גל ברקן, חבר הפאנל והאיש שלנו במשחקי הפועל חיפה, צהריים טובים. צהריים טובים, מה נשמע יניב? בן אהלן ברקן. ברקן, אתה יודע, עודי הפועל חיפה אומרים שאני לא מדבר עליהם מספיק, אתה יודע, זה משגע אותי. תשמע, מה אני אגיד לך? יש עכשיו תחושה שאוהדי הפועל חיפה למודי אכזבות יודעים שיכול מאוד להיות שהיא זמנית, וגם אתם כנראה יודעים, כי בסופו של דבר אם מסתכלים על מועדונים בצורה כוללת, ההתנהלות במכבי חיפה, הנהלה, עם כל ההחלטות הלא נכונות, קצת יותר נכונה מהפועל חיפה. אז יש איזו סיטואציה שבשנתיים, שנה האחרונות, הפועל חיפה עדיפה, הפועל חיפה משיגה תארים, ורוצים גם לקבל את היחס של קבוצה גדולה. אבל אני לא מסכים, אתם יודעים, בתור חבר הפאנל ובתור מי שמגיע ככה מהצד האדום של העיר, אני מרגיש שהשנה הזאת אנחנו מקבלים במה, והפועל חיפה מקבל גם שנה סיכור. שעברה, גם שנה שעברה, נכון, סיכור מאוד מאוד גדול. נכון, שמעט מאוד קבוצות בזה זוכות לו. בוא נעבור קצת לכדורגל. אתה יודע, מעבר למה שקורה עם האוהדים עכשיו, שאנחנו גם תכף נדבר על זה, כשאתה רואה את הפועל חיפה, הפועל חיפה השתנתה. יש לו מעט שינויים, שחקנים דומיננטיים הלכו, הרבה דברים השתנו, וכשאני רואה את הפועל חיפה, אנחנו עוד פעם רואים את אותה קבוצה של ניר קלינגר, החזקה הזאת, העיקשת הזו, נכון, שאין כדורגל כזה גדול, אבל עדיין נשארה אותה קבוצה, וזה לא קל שעוזים שחקנים דומיננטיים. זה מדהים, כי אמרת את זה נכון, ניר קלינגר, זה מרגיש שהקבוצה הזאת בצלמו, ואני באמת הרגשתי שבקיץ האחרון עם שיימן, עדן בן בסט ואלון טורצ'מן, הסיפור עם עדן גם שהיה ככה ממש לקראת הסוף, והרגשנו שאף אחד לא מגיע למלא את החלל, הרגשתי אוקיי, עם כל הכבוד להפועל חיפה ולקלינגר, יש פה חומר שחקנים, לא מספיק איכותי, אבל היופי בקלינגר שהוא מצליח, מה שנקרא, ממש כמו קלישאה, להפוך את השלם לכזה ששווה יותר מסך על הקו. אמנם יש הרבה נקודות תורפה, בוא נודה באמת, הפועל חיפה מגיע למשחק הזה מול אטלנטה, ובקלות יכולה הייתה לא לעבור את האיסלנדים. והיה שער אחד... כן, אבל הם עברו, הם עברו והם עשו את העבודה שלהם. נכון, אז בסופו של דבר יש את החסרונות ויש נקודות תורפה, והפועל חיפה עדיין לא מספיק טובה כמו שהיא הייתה בעונה שעברה, אבל צריך להוריד את הכובע בפני ניר קלינגר, כי הוא ממשיך להדביק את השחקנים באיזושהי ווינריות כזו, שממש קשה להסביר, אין לי הסברים לדבר הזה. אני רוצה להצטרף לסליחה את תומר לוי, ערוץ הספורט וחבר הפאנל, אלן תומר. אלן יניב. תומר, אתה יודע... איי. תומר, אנחנו מדברים על הפועל חיפה... באיזשהו מקום, אתה יודע, כמו ששאלתי את גל, הפועל חיפה עברה שינויים. יום 50 צפה למשוכה לא פשוטה. אתה חושב שזה חסר סיכוי? נגד אטלנטה האיטלקית, אתה יודע, זו כבר אופרה אחרת לגמרי. קודם כל, נכון, אטלנטה גם סיימה בחלק העליון של הטבלה בליגה האיטלקית שנה שעברה, וזו אופרה שונה לגמרי, אבל אני חושב שבבית יש להפועל חיפה הרבה מאוד מה למכור. אני חושב שיכולה לעשות תוצאה טובה לפחות בבית. דיבר על הווינריות של ניר קלינגר, וזה נכון, הם ווינרים,
אתה רואה את ההמשך הישיר מהגביע, גם באלוף האלופים, אתה רואה את זה גם בזה שהם הצליחו בסופו של דבר לעלות שלב, למרות משחק לא קל, ובהחלט, בהחלט, אני חושב שבבית הם יכולים להפתיע, הם יכולים לעשות הוצאה טובה, הם גם הולכים ומשתפרים, צריך להגיד. תומר, אבל אתה לא מרגיש, אתה לא מרגיש קצת זלזול מצד האיטלקים, אתה יודע, הם מגיעים משהו קצת יותר מ-24 שעות לפני המשחק, יקיימו אימון קצר ביום המשחק, הם לא מזלזלים קצת? אני לא יודע אם זה עניין של זלזול, אני לא חושב, אני חושב שזה פשוט מתאים להם אולי לעשות את זה בצורה הזו. זו לא הקבוצה הראשונה שמגיעה 24 שעות לפני, זו לא הקבוצה הראשונה שלא עושה אימון יום לפני המשחק באצטדיון, אני לא חושב שזה מראה על זלזול. יש מספיק תוצאות לאורך כל ההיסטוריה הזאת, שחלק מהם גם מכבי חיפה הייתה הפתעה, שאתה השתתפת כמו פריס סן ז'רמן ודברים כאלה, אם אתה בא מוכן, אתה בא מוכן, אתה לא צריך בשביל זה להיות פה 48 שעות. ברקן, אתה יודע, אתה מקורב לאוהדים. אתה יודע בדיוק, יש לך לא מעט חברים שהם חיים את הפועל חיפה. אני מרגיש מרמור מצד רוב אוהדי הפועל חיפה. קודם כל, כל מי שאני פוגש, ששם מדבר איתי על הדברים הרעים, מדבר איתי על הדברים הרעים שיואב עושה, ושוכחים שיש פה קבוצה שבסופו של דבר כן מצליחה. יש פה קבוצה ששנה שעברה עשתה תוצאות יוצאות מן הכלל, השנה התחילה את העונה ברגל ימין, וכולם, אני מרגיש כאילו עצבנים, ממורמרים, כועסים, וגם ביום חמישי שאמורים לבוא 10,000, 12, וואלה, אולי יבואו 4 או 5. איפה הם? קודם כל לגבי המספרים, אלה המספרים, אנחנו דיברנו הרבה פעמים על המשחק גביע שהיה בעונה האחרונה, זה היה יוצא דופן, זה היה משחק של הכל או כלום, כי עוד הפועל חיפה גירדו את כל מי שיש לו זיקה למועדון, משפחה מורחבת, אני לא זוכר בהיסטוריה של הפועל חיפה מספרים כמו שהיו בגמר גביע, אפילו אחרי עונת אליפות שהיה שיא, היו אלפים בודדים, אפשר לומר שהעדה של קבוצה לא תלויה בבעלים או בהתנהלות, וזה נכון, אבל מצד שני, אפשר להתעלם ולא להודות שעם שיווק טיפה יותר נבון בשנים האחרונות, שיח ישיר עם הקהל, וחיזוק של הסגל בקיץ, הייתה אכזבה בקיץ, הייתה אווירה אחרת, והיענות אחרת. אפשר להסכים ואפשר לא, אבל אני בטוח שאם ההצלחה של הפועל חיפה תהיה סיבה... יש להם ניו מדיה, יש להם מישהו שמשווק אותם? תשמע, אתה יודע, אתה אומר שיש שם איזה 3 אנשים שעובדים בהנהלת המועדון, וכל אחד מנסה לעשות מה שאפשר. אין להם תקציב לדבר הזה. אבל ברקן, אתה יודע מה, אני גם לא כל כך מסכים איתך. בסופו של דבר, שהקבוצה עולה למגרש ועושה 90 דקות כמו שצריך, ומביאה גביע ועושה תארים, זה השיווק הכי גדול שיכול להיות. אבל זה תהליך, יניב, 15 שנה אוהדים אלה, סלח לי. אבל היו 10,000 או 8,000 בגמר גביע. תשמע, אם יגיעו 7,000-9,000 אוהדים במשחק, כמו שצריך להיות ביום חמישי, זה עדיין יותר מרוב קבוצות ליגת העל. אנחנו בתחילת העונה צריך להתייחס גם לעניין הזה. עכשיו, לגבי המרמור, אני אגיד לך מה העניין. בשנים האחרונות ההתנהלות הייתה אותה התנהלות, אבל לא היו הישגים, הקבוצה דשדשה ונשארה בליגה, זה היה הצלחה. הפועל חיפה והאוהדים שלה מרגישים שעד שסוף סוף יש כאן חומר שחקנים איכותי, מאמן מצוין, מגיעים להישגים, מנצלים אולי את כל החולשה של הליגה, מנצלים אולי את זה שמכבי חיפה פחות טובה. פתאום יש כאן איזה מצב. אז המרמור מגיע מהמקום הזה, שבמקום למקסם את כל העניין הזה, לא ממקסמים אותו. ואני אתן לך דוגמה. כל מי שצפה במשחק שהפועל חיפה מול האיסלנדים ראה איזה בעיה קשה יש באגף השמאלי. כן, בעיה של מגן שמאלי שהוא לא מספיק טוב בשלב הזה של העונה. אז יכול להיות שהגיע מגן שמאלי לתחילת העונה. אבל זה מרגיש שאם הדברים היו נעשים בשלב מוקדם יותר, יכול להיות שלמשחק ביום חמישי, אני לא אומר שהם יגיעו שווי סיכוי, כי זה לא נכון. כן, תומר. אני חייב לעצור אותך שנייה. חבר'ה, צריך גם להיות אמיתיים. יש שני מגנים שמאלים שניר קלינגר מאוד רוצה. אחד זה שון גולדברג ממכבי תל אביב, והשני זה סן מנחם ממכבי חיפה. שניהם לא משוחררים בשלב הזה, למרות מאמצים של חודש, לא של ימים, של חודש שלם של ניר קלינגר לנסות ולפתור את הפלונטר הזה, הם לא מצליחים. זה שהחתימו את דלמוני והוא לא מספיק טוב, זו טעות, אבל בשביל לא לעשות עוד טעות, אבל גם בשביל לא לעשות עוד טעות, אתה צריך להחתים מגן שמאלי. כן, אבל יואב קץ לא מתנהג כמו אלונה, אלונה יש רק אחת. אז בגלל זה מגיע אמיר מורי, אני הבנית על השאלה. אני לא מסכים איתכם בנקודה הזאת. אני חושב שהמגן השמאלי הבא חייב להיות בינגו, ובינגו זה אוסן מנחם או שון גולדברג, וצריך להמתין להם, להביא עכשיו עוד מגן שמאלי שהוא לא מספיק טוב, אז לא עשית... לא, אגב, תומר, אני מסכים איתך לחלוטין, אני אוהב את השיקול הזה של ניר, שהוא יודע שהוא מחכה לשחקנים, אבל בוא נגיד במצב שהם לא מתפנים לו. אז אתה צריך לקחת פה סיכון בינתיים, כי אין לך מגן שמאלי אחר יותר טוב מהשניים האלה שאתה יכול להביא להפועל חיפה, ושניהם מגנים שמאליים מצוינים, ושניהם רוצים לעזוב את הקבוצות שלהם, דרך אגב פשוט הם לא מקבלים אישור עד עכשיו. אני דווקא הייתי מעריך שסן מנחם בסופו של תהליך כן ינחת בהפועל חיפה. תומר, איך אתה רואה את ההגעה של אלמוג בוזגלו להפועל חיפה? אתה יודע, גם יש דיבורים שאולי גם מאור בסופו של דבר יצטרף. זה נראה לך שזה יכול להיות שידוך טוב ששניהם באותה קבוצה ביחד? זה יכול לעבוד? לא יכול לעבוד לדעתי.
אתה צריך להעסיק עוד מאמן שיתעסק רק עם משפחת בוזגלו. אבל צריך להגיד גם את האמת. אני, עם כל הכבוד של אלמוג בוזגלו, אני באמת חושב שהוא שחקן טוב. זה לא שחקן שמשדרג את הפועל חיפה. בוא לא נכף. אלמוג בוזגלו דווקא אני מאוד מחזיק ממנו, תומר. אני חושב שהוא יכול מאוד לעזור לה. הוא שחקן טוב, הוא שחקן טוב. הוא גם מתאים לשיטה של ניק לינגר, לדעתי. יכול להיות, אבל זה לא שחקן שמשדרג קבוצה. זה לא שחקן שבוא עכשיו ותגיד, או, עכשיו הפועל חיפה תעלה את עצמה ברמה. הוא שחקן מצוין, אפילו, הוא לא שחקן טוב. אבל הוא לא שחקן שמגיע ומשדרג לבד קבוצה, זה לא מאור בוזגלו, בוא נגיד לצורך העניין. כן, אבל גם אל תשכח שהפועל חיפה אף פעם לא בנויה על שחקן אחד. קלינגר בנה פה קבוצה. זה נכון. לא ראינו אף אחד יוצא דופן שבא ומושך אותם, הם תפקדו והיו טובים כקבוצה. הם לא צריכים אחד שיעשה פה את ההבדל. קלינגר בנה קבוצה. לגבי מאור, מה שאני חושב, יניב, שהוא לא יקבל החלטה לפני המחזור הרביעי-חמישי, רק אז הוא ידע... שאלה אם יש לו הצעות, אבל תומר, מה זה החלטה? מה הוא יושב בבית ויש לו הצעות? המחזור רביעי חמישי שהוא ידע שהוא קשיר לחלוטין, לדעתי יהיו לו כבר הרבה הצעות. הוא יכול לבחור פה אל חיפה, הוא יכול גם לבחור דברים אחרים, אבל אין לו שום סיבה עכשיו ללכת ולחתום באיזושהי קבוצה. הוא יחכה לפחות עוד חודש ימים לפני שהוא יקבל החלטה איפה הוא משחק. אני מזכיר לך שהוא שחקן חופשי, ככה שזה לא קשור לחלון העברות, הוא יכול לחתום גם אחר כך. תומר, לדעתך ניר קלינגר יתאכזב בסופו של דבר שהוא נשאר בהפועל חיפה? הרי כולנו יודעים שהוא מאוד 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 רצה את הנבחרת. תשמע, קודם כל ברור שהוא יתאכזב. הוא לא יתאכזב מזה שהוא נשאר בהפועל חיפה, הוא יתאכזב מזה שהוא לא הלך לנבחרת. זה חלום שלו להיות בנבחרת, הוא מאוד רצה את זה, הוא פשוט להגיד את זה לאורך כל התקופה. ובסופו של דבר הלכו והביאו פה מאמן אוסטרי. אז ברור שהוא יתאכזב מזה, הוא לא מתאכזב מזה שהוא נשאר בהפועל חיפה, כי הוא מאוד אוהב את הפועל חיפה ואתה רואה שהוא ממשיך להצליח איתה. אבל ברור, כל מאמן רוצה לאמן את הנבחרת, זה פה, הוא הרגיש שזו ההזדמנות שלו ולא נתנו לו. ברקן, אני רוצה לסיום לשאול אותך לקבוצה האיטלקית, בוא תן לנו כמה טיפים קטנים עליהם, לקראת מה אנחנו הולכים לראות ביום חמישי, לא טיול כזה פשוט. ממש לא טיול פשוט. קודם כל, אטלנטה בעונה האחרונה אומנם סיימה במקום השביעי, שזה פחות מעונה שלפני כן שהיא סיימה רביעית, אבל היא שיחקה בליגה האירופית, היא הגיעה אפילו לשלב 32 האחרונות, וברוסיה דורטמונד הייתה זו שדיחה אותה. עכשיו, לגבי מה שאמרתם על שעננות ודברים כאלה, אולי שכיחות מסוימת, צריך לזכור שהאיטלקים האלה חטפו חתיכת בומבה בסיבוב המוקדמות השני מול סרייבו הבוסנית. במשחק הראשון הם הובילו 2-0 במחצית, בסוף קיבלו 2-2 בית, ואז הגיע המשחק חוץ שהם ניצחו 8-0, הם מגיעים אחרי ניצחון 8-0 בחוץ. עכשיו, אם מחפשים איזה נקודת אור, מלך השערים שלהם בעונה שעברה, יוסי פיליצ'יץ', שחקן סרבי, יש לו איזו זלקת, הוא לא מגיע איתם, ממש ראיתי דיווח בשעה האחרונה, הוא לא ממריא לישראל, אם מחפשים איזשהו משהו. גם צריך לזכור שיש את ארנסטו שטקוס, שהוא בכל רמה בינלאומית גם כשאר נבחרת ליטא, וכמו שראינו אותו, כן. יכול לעשות את העבודה מבחינה הגנתית. צריך לשים לב, אם אנחנו מחפשים איזה שחקן ככה לסמן, מספר 10 שלהם, קוראים לו פפו גומס, ארגנטינאי מדהים, ב10 שערים שכבשה הקבוצה הזו בסיבוב האחרון, הוא היה מעורב בשבעה מהם, מצבים נייחים, וזהו, ערן לוי של האיטלקים, של אטלנטה, פפו גומז, מספר 10, אבל חוץ מערן לוי הוא גם רץ ופועט מרחוק, וגם ממצבים נייחים, הכל. בקיצור, הולך להיות שמח. שמע, ברקן, עשית סקאוטינג על הקבוצה יותר מקלינגר ויותר מכל אחד לעבור חיפה. אני מתכונן לשידור כמו שצריך, גם בוואן אנחנו מדברים את הליגה האיטלקית העונה. מה זה זה? תומר, אני בשוק. יפה, כל הכבוד. כן, בן. לא, אחרי כל הסקירה הזאת על האיטלקים, רציתי לדעת מה הסיכוי של הפועל חיפה בכלל מולם. הוא לא ישיר סיכוי. לא ישיר סיכוי. הוא אמר בשפה אחרת, אין לו סיכוי. זה לוי האיטלקי, זה, זה, זה. אמרתי ששטקו זה הסיכוי שלנו. טוב, חברים, גל ברקן, אנחנו נדון על זה בהמשך השבוע. תודה רבה לך, תומר לוי, תישאר איתנו. תודה חברים, לידור. תומר, אנחנו במעבר חד נעבור למכבי חיפה, יש לנו גם את הצד הירוק, שהוא הצד האהוב עליי, אתה יודע, אני מצטער עם כל הצד האדום. תומר, הערב מכבי חיפה במסגרת גביע הטוטו נגד חדרה, אתה יודע, אנחנו דיברנו על זה גם במשחק האחרון, אני ואתה, לגבי הרכבים שהוא עשה מלא שינויים, מה, יש לו כבר הרכב? הוא כבר יודע מה הוא רוצה מעצמו, או שהיום גם נראה מיליון שינויים? אני ראיתי היום שהוא ממשיך עם הרוטציה, זאת אומרת, כן נראה את חפ שם בהרכב, את ריינן נראה בחוץ שזה מראה שגם ריינן כנראה לא בתוכניות, כן קאיו לא חוזר להרכב, גם הוא לא בסגל, זאת אומרת גם קאיו כבר לא בתוכניות, אבל אנחנו כן נראה עדיין שחקנים שמתנדנדים, אנחנו נראה אותם ככה משחקים, אבל לא בטוח גם שבתפקידים הטבעיים שלהם, כי דיברנו על זה שבמשחק שעבר, ששלישיית אמצע שפיימת המשחק, הייתה סן מנחם, אופרי ארד וגל אלברמן. גל אלברמן זה בסדר, אבל אופרי ארד וסן מנחם ממש לא משחקים בתפקידים שלהם, ואנחנו רואים את זה לאורך כל המשחקים, ששחקנים לא בהכרח מצוותים במקומות הטבעיים שלהם,
ואני לא יודע כמה זה עוזר או כמה זה יעזור היום למכבי חיפה. אני רוצה לצרף את לשיחה הזאת איציק אהרונוביץ', פרשן הפאנל. איציק, צהריים טובים. צהריים מצוינים. איציק, אתה פותר לי כל בעיה, תמיד. לא רק בכדורגל, בהרבה דברים אחרים גם. בוא תעזור לי קצת בסוגיה הזו שם. גם לתומר אני פותר. נכון. אני לא רציתי להגיד את זה, אבל אם תומר מסכים, אז סבבה. איציק, תעזור לנו קצת. אתה יודע, אנחנו מדברים לא מעט על מכבי חיפה, אני ואתה, על כל מה שקורה פה. וגם עכשיו, למשל, שאני רואה את כל השינויים, אני מרגיש שהשינויים שעושים, אגב, אני לא חושב שזה גרוע, זה טוב לעשות את השינויים האלה, כי אני חושב שצריך. כאילו הם לא מתוכננים. תראה, זה ש... לא היו מתוכננים, סליחה. זה שסלמי וחם ואופי ארד משחקים ב-50-50, והם לא שחקנים של העמדה הזו, זה יכול להיות טוב במשחקים של גביע טוטו. מה לעשות? אבל כשאתה חושב על שניהם, נגיד אם הם קנדידטים, לפתוח בהרכב מכבי חיפה בתפקיד כזה, ממש ממש לא. לדעתי, סן מנחם, אם הוא צריך לשחק במכבי חיפה, אז בעמדת המגן השמאלי לכל דבר, אני אלך יותר מזה. אני אומר בכלל, אני חושב שמכבי חיפה צריכה חייבת לשחק עם שלושה בלמים. חייבת, חייבת לשנות את השיטה. השאלה היא שאלה... צריך גם להזכיר רק שסן מנחם מאוד מאוד רוצה לעזוב את מכבי חיפה. הוא ביקש, אתה אומר? הוא ביקש? הוא צודק, אני אגיד לך למה. ביקש לפני שבוע וביקש לפני יומיים עוד פעם. מאוד רוצה לעזוב. בצדק, טוב, כי הוא רואה שהוא לא מתוכנן להיות שחקן הרכב. ובקריית שמונה, אם אני לא טועה, הוא שחק איזה 22 משחקים. הוא גם הפקיע איזה 2-3 שערים, הוא גם בשביל שערים. הוא יודע שהפועל חיפה מחכה לו. לא, אבל בלי שום קשר לזה, עד שהוא כבר משחק, הוא משחק לו בתפקיד שלו. נכון, זה בדיוק מה שמעצבן אותו גם. וכשמשחקים בתפקיד שלו, הוא יודע שהוא יותר טוב מהם. הוא יותר מהיר מהם, הוא יודע להתקיף יותר טוב מכולם. איציק. הוא שמאלי ממש טבעי, יש לו טכניקה עם הכדור. נכון, הוא לוקה יותר במשחק ההגנה הקבוצתי, אבל מי שישנו כרגע לוקה בהרבה יותר פרמטרים. איציק, אתה יודע, אנחנו כל הזמן מדברים על סגל השחקנים, ואני יודע, אני מכיר את הדעה שלך, ואני מסכים איתך, אבל באיזשהו מקום זה מה שיש. אני ציפיתי מפרד רוטן, מבחינה מקצועית, כמו שאמרת, שעון שיטה לשלושה בלמים, להפיק מהשחקנים יותר, להוציא מהם יותר. והיום, אתה יודע, אומרים, עידן ורד יגיע, ואני חושב שזה מבורך שהוא יבוא, ויש כאלה שמדברים על טל, והנה חיימוב הגיע. השאלה, אם המאמן הנוכחי איציק, הוא זה שיכול להוביל את מכבי חיפה. כי היום, מהחומר שחקנים שיש, אני חושב שעדיין הוא היכל והוא צריך להפיק בהרבה יותר. והוא לא עושה את זה, איציק. אתה שואל אותי אמיתי, אז אני עונה לך אמיתי. רק אמיתי, ברור, אז מה? לפי דעתי, לא. הוא לא יכול. אני לא רואה תביעת קסקס של פרד רוטן על הקבוצה הזו, בגלל הרבה פרמטרים מקצועיים שאני לא מבין איך מאמן שאימן בבונדסליגה וקבוצות בכירות בליגה ההולנדית, לא מביא את זה לידי ביטוי למכבי חיפה. אני לא רואה שחקן ספציפי כזה או אחר שהתקדם. אני סתם אתן לך חבשי בבני יהודה, הוא היה מצוין אפילו זמן לנבחרת נגד ארגנטינה במשחק שבוטל. במכבי חיפה אני רואה אותו הרבה יותר, זאת אומרת הוא נחלש, הוא עושה טעויות, הוא עושה פנדלים, הוא חדיר, הוא לא מספיק טוב. אז איציק, מה היית עושה? אני אמרתי כבר, קודם כל אני לא הייתי נותן לאזולאי לשחק בקשר אחורי האחרון. אחד שמבחינה... לא, איציק, אני לא מתכוון למה היית עושה על המגרש אם היית מאמן. את הצוות המקצועי הנוכחי, היית מתחיל איתו טעונה? אני הייתי קורא להם, והייתי נותן להם בראש אם אני הייתי הבעל בית. אבל אתה מכיר את ינקלה יותר טוב ממני. ינקלה הוא איש... איציק, אבל מה זה לתת להם בראש? הוא יכול להגיד להם, חבר'ה, תתעוררו. הוא לא יכול להגיד להם מה לעשות 4-4-2, 3-5-2. סליחה, הוא כן יכול להגיד להם. הוא כן יכול להגיד להם שזה לא נראה לו, והוא לא נראה לו, וזה לא נראה לו. עם כל הכבוד, גם למועלך, שאני לא רואה עדיין, חוץ ממחלקת הנוער ששיפר אותה, והמערכת הסקאוטינג היא גדולה יותר, אבל אני לא רואה את כל הסקאוטרים האלה שהביאו לפה איזה מישהו. כי תגידו לי, בשביל להביא את השוער של באר שבע, את חיימוב, צריך סקאוטר? לא. הרי הם רצו להביא אותו למבחנים, בשביל להביא את מדבר ירושלים. את עידן ורד. זה מה שאמרתי, תומר, תומר, זה מה שאמרתי גם בשבת האחרונה במשחק, שבאיזשהו מקום יש לי ציפייה מאוד ענקית מהלך, כי תודה, גם שאסף בן דוב התארח את ציפו באולפן, הוא אמר בפירוש, סל הביצים בידיים שלו. אז נכון, הוא שינה במחלקת נוער, אבל אני לא מזלזל בכלום, את השינויים שהוא עשה במחלקת נוער, גם אם היית שם את אריק בנדו לבד, הוא יכל לשנות את הדברים האלה. אבל אתה יודע מה שינה, ויפה וכל הכבוד, ותומר, הנה, סליחה. אני ציפיתי ממנו, כמו שאיציק אמר, גם אמרתי את זה בשבת, חיימוב, גם אתה יכולת להביא. עידן ורד, גם אתה. איפה הערך המוסף שלו? מה הוא עושה? מה ההבדל שהוא מביא למועדון ולקבוצה? תומר.
אז אני דווקא חושב אחרת. זאת אומרת, אני רוצה לחכות עד סוף חלון העברות ולראות עוד איזה סתם שחקנים הוא מביא. אבל אני חושב שהבעיה היא פרד רוטן. אני חושב שפרד רוטן, לא משנה איזה שחקנים תביא, הוא כנראה לא מצליח להשתלט על הקבוצה ולא מצליח לשדרג אותה. ולכן בשלב הראשון, הדעה האישית שלי שפרד רוטן לא צריך לפתוח את העונה עם מכבי חיפה, צריך להביא מאמן אחר. את הלך כרגע הייתי משאיר, הייתי מחכה עוד קצת, תראות עוד איזה שחקנים ינחתו כאן בסופו של דבר, ואיך ייראה הסגל. אבל לגבי המאמן, אני חושב שזה מספיק זמן בשביל לדעת שהוא לא מצליח שדרג את מכבי חיפה, גם לא ב10%, גם לא ב5%. ואם אין עד עכשיו טביעת אצבע, אז למה להמשיך בעצם? מסכים איתך לחלוטין. אני לא מסכים, רגע, אלי, שנייה, אני לא מסכים תומר כל כך, כי עם כל הכבוד למועלך, שאתה יודע שאני מפרגן לו לכל אורך הדרך, וגם מועלך בעצמו יודע את זה, לא יכול להיות ששבועיים וחצי לפני פתיחת הליגה, יגיע לפה שחקן קמרוני בהשאלה, כן? שישחק בליגה הצרפתית שעבר 7 קבוצות, שאני לא יודע מי עשה את הסקאוטינג עליו, יכול להיות שהוא שחקן מצוין, אני לא יודע אם הוא מתאים פה לחומר שיש פה, או החומר שיש פה יתאים לו. אין כאן מגן שמאלי, אורתודוקסי טבעי ואמיתי שיודע לתקוף, אין פה איזון, מישהו צריך לתת דין וחשבון, לא יכול להיות שמכבי חיפה... אני חושב שיש מגן שמאלי, יש את סן מנחם, אתה צריך לתת לו פשוט שחקן. לא, הם לא בונים עליו, הם לא בונים עליו. אני אומר, זה בעיה אחת. השאלה אם סן מנחם זה החלטה של הלך או החלטה של פרד רוטן. תומר, מה עם טלב? יש דיבורים על טלב? אני לא מכיר את הדיבורים האלה, אני גם מכיר את הדרישות שכר שלו 600 אלף יורו, אם אתה שואל אותי, אופיר דוד זאדה יותר קרוב ממנו. הלוואי ויבוא, כי לפחות אתה יודע שיש כאן מגן שמאלי שהיה מצוין בנבחרת ישראל אצל גוטמן, ששחק נגד פורטוגל והיה פנטסטי במשחקים נגד... תומר, איציק, אני קוטע אותך, אבל באמת, הכוונה שלי, תומר, איציק, שכאילו, למה עכשיו? למה הלך שנמצא פה כל כך הרבה זמן, ופרד רוטן, למה הוא צריך להתחיל את העונה? אתה לוקח לי את המילים, למה? מה עשו בקיץ? איפה הם היו בקיץ? תומר, איפה היו בקיץ? אתה צודק מאוד. איפה? בקריבים? איפה? אני יכול לנסוע לתאילנד, אני כבר לא עובד במכבי חיפה. איפה? למה? למה לנסוע 3 שבועות לקריבים, ווואלה, אנחנו לא בונים קבוצה? שב בחוב המסגד, שב בכפר גלים עם ינקלה, עם בן דוב, תבדוק קבוצה. נכון. אבל פה אני ואני חייב להגיד מה שוויציק. לסיום, חברים, אנחנו חייבים לסיים, שרון כבר באולפן, כן. אז עוד משפט אחד, איפה ינקלה שחר פה להגיד להלך, לא, אתה לא נוסע לקריבים, אתה נשאר פה לבנות את הקבוצה, או מה שאנחנו רואים עד עכשיו זה לא מספיק נכון, ויכול להיות שהייתה שיחה כזאת, כי יש מאוד שהייתה שיחה כזאת, אני באמת לא בדקתי את זה. מה עושים בשביל לחזק את הקבוצה? תומר, אני אגיד לך משהו גם לגבי ההגעה של חיימוב. תאר לך שחיימוב נשאר בבאר שבע, והכל בסדר, זה גם שוער אתה לא מביא. ואריאל הרוש... יניב, היו מביאים את אריאל הרוש. זה אני לא יודע. ממה שאני הבנתי, דרך אגב, בסוגיה הזאת, אני הבנתי שהצוות המקצועי חשב שבכל מקרה, חיימוב הרבה יותר מדהים. אגב, אני יודע שלפני 3 ימים הייתה שיחה עם גלאזר ואמרו לו, תהיה סבלני, אתה יכול להיות שאתה הולך לשחק. אז אני כבר לא יודע מה לחשוב, חברים. ולילי אמרו שנה שעברה שגלאזר ישאל. איך אתה מסביר את זה? איציק, אתה יודע כמה דברים לי אמרו בסוף, אני פה ברדיו עושה חיים. טוב, חברים, אנחנו חייבים לסיים. תומר, לסיום במשפט, מה עם עידן ורד? זה נסגר? עידן ורד יסגר לדעתי ב-48 שעות הקרובות, כבר הפערים הם מאוד מאוד קטנים. יאללה, שעה טובה. איציק אהרונוביץ', תומר לוי, תודה רבה לכם. בכיף. תודה, תודה. מה קורה, שרון? היי, יורה, הטון שלך משתנה. אני מפחד ממך. זה טוב. כן? תפחדו קצת מה קרה. לא, לא מפחד, מכבד. עוד יותר טוב, עוד יותר טוב. טוב, אז כמו שעשינו גם ביום ראשון, גם אתמול וגם היום וכל השבוע בעצם, אנחנו קוראים בפעילות שלנו לרווקים והרווקות לעלות לשידור ולספר לנו על הדייט הלא מוצלח שהיה להם, כי אנחנו הולכים בעצם לסדר להם דייט חלומי לעתיד שלהם. אז קודם כל, אנחנו צריכים שטיפה תעשו פדיחות לעצמכם, ואחר כך תקבלו גם מתנה עלינו. אין מה להתבייש, אין בעיה. תשמע, יש סיפורים מביכים. ברור, אבל זה, את יודעת, חלק מה... זה חלק מהחיים. שרון הרביצה פה אתמול סיפור, אבל. כן, אלא הוא שלא דיבר. אגב, אני מבין את הבחור. הנזיר. אוקיי, בסדר. אז שימו לב, כל מי שתיזהר, כל מי שאמיץ או אמיצה מספיק בשביל להיות ולספר לנו על הדייט הלא מוצלח שהיה לכם, כמו למשל זו אתמול שסיפרה שהוא לא רצה לשלם. נכון. אז הרווק או הרווקה שהיו לשידור יקבלו מאיתנו כרטיס זוגי להופעה של דודו טסה ביום שישי הקרוב באמפי שוני. כל זה בשעה 9 באמפי שוני. אז אם אתם רוצים להיות לשידור, סמסו לנו את המילה דייט ל-072 380-175, אתם עולים לשידור, מספרים לנו על הדייט הלא מוצלח שלכם, ומקבלים איתנו כרטיס זוגי להופעה של לודו טסה ביום שישי הקרוב באמפי שוני. כל זה, מתנת ורדיה מול הים, רווקים או רווקות, הגיע הזמן לצאת לדייט עם העתיד שלכם. אחת
תכלס הכי טוב, לא? אש. דירת שניים ושלושה חדרים עם גינה או מרפסת בשכונת ורדיה המאממת, מול הים במחיר דייט חלומי החל מ-950 אלף שקלים בלבד. לתיאום פגישה, תתקשרו, תראו, תשאלו טיפה שאלות, כוכבית 63-52, אני חוזרת על המספר, כוכבית 63-52, תתקשרו, תשאלו, תקבלו עוד פרטים. תודה רבה, שרון. תודה. פרסומות. קטן בשתיים. פרסומות וחוזרים. בחסות, רואים סרט ברשת בתי הקולנוע גלובוס מקס. יכולים לזכות בחופשה משפחתית במלדיבים, או בחופשות משפחתיות בארץ. קנו כרטיס ותתחילו להירוז. כפוף לתקנון המבצע. בחסות, הולמס פלייס פמילי חיפה, הבית של חוגי הילדים. ג'ודו, זומבה, שחייה, כדורגל ועוד מגוון עצום של חוגים לילדים. מחכים לכם במועדון. מחיר מיוחד לזמן מוגבל. חייגו עכשיו, כוכבי 9940. יש דברים שפשוט מחכים להם שנה שלמה. עיר הבירה בחסות גולדסטאר חוזרת לחיפה ליומיים של רוק ישראלי. ועל הבמה, התג נחש, התקווה 6, נסיעת השכל, ונצ'י נוץ'. עיר הבירה 2018, 15 ו-16 באוגוסט, במגרשי אתוס, מול מרכז הקונגרסים, ובכל ערב ב-8, שידור חי ברדיו חיפה. הכניסה מעל גיל 18. כל יום מחדש! בירה גולדסטאר, מכיל אלכוהול, מומלץ להימנע משתייה מופרזת. אמרתם איכות חיים? אמרתם אפקה. אמרתם חינוך איכותי? אמרתם אפקה. אמרתם מיקום מרכזי? אמרתם אפקה. אפקה, קריית ביאליק, הצפון החדש של הקריות, כוכבית 4508. מבצע של פעם בשנה בקרמל. קונים פרקט ומקבלים את ההתקנה במתנה. להשיג ברשתות ביתילי וקרמל פלור דיזיין. אופטיקה אלברים במבצע חבל על הזמן. עד 60% הנחה על כל החנות. מהר, לפני שיגמר. מה? 20 דקות אימון שוות ל-4 שעות בחדר כושר? זה אמיתי? רשת EMS Club. אימון אישי חדשני. 20 דקות פעם בשבוע, והתוצאות מדהימות. סניפים בקרמל ובקירת חיים. להטבה ייחודית התקשרו עכשיו. כוכבית 2338. קלוס, הדור הבא של ארונות ההזזה, מסדרים לך מקום בארון. רק החודש, 25% הנחה על ארונות ההזזה. בצ'ק פוסט, חוצות המפרץ, קריית ביאליק וחדש בארקה. פיינל סייל באירוקה, 50, 60 ו-70% הנחה על עשרות משקפי מותגים. היי, כאן דוקטור טליה רוטשילד, מנהלת מערך איכות הסביבה בקבוצת בזן. בשבועות האחרונים בזן הקימה מוקד איכות סביבה לטובת תושבי האזור במטרה לתת מענה לכל שאלה ופנייה בנושא. אם נתקלתם במטרד סביבתי, אני מזמינה אתכם ליצור איתנו קשר בטלפון כוכבית 5799. כאן בשבילך, קבוצת בזן, מוקד איכות סביבה, כוכבית 5799. שימו לב, שתיית מים מותפלים גורמת לעלייה בתמותה ממחלות לב. הסיבה? חוסר במגנזיום במים. קחו אחריות על בריאותכם. חובה לקחת תוסף מגנזיום. וכשחושבים מגנזיום, זה רק מגנוקס מבית נווה פארמה. מגנוקס, היחיד הנספג והמשפיע פי כמה יותר ממגנזיום ציטרט. מגנזיום זה רק מגנוקס. מגנוקס, להשיג בבתי המרקחת וברשתות הפארמה. כדי להתמודד עם מחלת הלב, ניגשתי לקרדיולוג מומחה. כדי להתמודד עם ביטוח לאומי, ניגשתי לחברת לבנת פורן. לביטוח לאומי לא הולכים בלי העזרה של חברת לבנת פורן. כוכבית 2468. תל חי הנדסאי מזמין אתכם ליום הפתוח ב-9 באוגוסט. לפרטים חייגו כוכבית 6846. תל חי הנדסאים. הנדסאים זה מקצוע. דיבני סנטר, המרכז הגדול בישראל לעיצוב כל הבית. חיפה מול לב המפרץ. פיינל סייל באירוקה, 50, 60 ו-70% הנחה על עשרות משקפי מותגים. תל חי הנדסאי מזמין אתכם ליום הפתוח ב-9 באוגוסט. לפרטים חייגו כוכבית 6846. תל חי הנדסאים. הנדסאים זה מקצוע. לא מחדשים לפני שבודקים. הפניקס, עד 33% הנחה על ביטוח הרכב. שאלו את סוכן הביטוח או חייגו כוכבית 9870. כוכבית 9870. הפניקס, חברה לביטוח בע"מ. הפניקס.
בהתאם לתנאי הפוליסה וסייגיה. תל חי הנדסאי מזמין אתכם ליום הפתוח בתשעה באוגוסט. לפרטים חייגו כוכבית 6846. תל חי הנדסאים. הנדסאים זה מקצוע. דלתות פנדור, סימן שלא התפשרתם. הפניקס, ביטוח רכב. לא מחדשים לפני שבודקים. כוכבית 9870. בהתאם לתנאי הפוליסה וסייגיה. לא מבין אנשים שלוקחים ביטוח משכנתה בבנק בלי לבדוק קודם בביטוח ישיר. ואמא שלי תמיד אמרה, כשזה מגיע לכסף ופירורים, אל תסמוך על זרים. וואה. פירור שחוסכים שווה יותר מגרגיר שמרוויחים. חופרת קצת, לא? טוב, הביצה לא נשברת רחוק מהעץ. לקחתם משכנתה בבנק ולא הציעו לכם ביטוח משכנתה של ביטוח ישיר? חבל. לקוחות כל הבנקים, רק בביטוח ישיר תקבלו את ההצעה המשתלמת ביותר. ביטוח ישיר. IDI, חברה לביטוח. רדיו חיפה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, 2:33, אנחנו עם האוהדים שלנו. ברוך, צהריים טובים. צהריים טובים, ואיך אומרים, שיהיה בשעה טובה, יניב, על התוכנית החדשה. מברוק. לא החדשה, על העונה החדשה. לא החדשה, סליחה, אני מתנצל. לא, אין לך מה להתנצל, הכל בסדר. ברוך, מה שלומך? אני מעל ומעבר, מעולה עד מעולה פלוס, יניב. מצוין, רק בריאות. כן, ברוך, אני איתך. רק, נכון. שתי דברים אני רוצה להגיד. אני שמעתי את התוכנית של היום ושל אתמול, ואומרים כאילו שיש אוהדים ממורמרים. אני בטוח שבכל קבוצה יש אוהדים ממורמרים, אבל אני אומר שלא צריכים להיות ממורמרים. צריך להגיד תודה ממה שיש. אני רואה קבוצות אחרות שמתפרקים יום אחרי יום, וקבוצות גדולות כמו ביתר הולכים גם, אני לא יודע אם יהיה או לא יהיה, אי אפשר לדעת. אז כמה שחרים יש, או כמה אלונות יש, זהו, ומיץ' אחד. צריך להגיד תודה ליואב, על הוא מחזיק אותנו 15 שנה. יותר טוב, פחות טוב, הוא מוזר קצת, הוא פחות מוזר קצת. ותודה לאל ברוך השם, זה לגבי יואב, אני לא חושב שצריך לבוא בטענות. אם הוא יהיה יותר בסדר וישקיע יותר, זה גם לא אומר שהוא יצליח, כי אנחנו רואים קבוצות שמשקיעים עשרות מיליונים יותר ולא מצליחים. כן, אבל אתה יודע, מלבד ההשקעה, אני חייב רגע לקטוע אותך, מלבד ההשקעה גם יש לו מעט דברים שהוא אומר, וכל מיני רעיונות, וכל מיני דברים שאתה יודע, הוא אומר בכל מיני תחנות רדיו, לא יודע איפה, שדי מציס את האנשים. אני יודע על מה אתה מתכוון, נכון. אז נכון, נו מה לעשות? זה יואב, צריך לדעת שחיות... אני לא שמעתי אף אחד מאוהדי הפועל חיפה שפוגש אותי ומדבר איתי על ההשקעה שלו, או על לאן שהקבוצה הגיעה. לא אוהבים את ההתנהלות, לא אוהבים את הדברים שהוא אומר, לא אוהבים שהוא לא זוכר מה היה פעם בהפועל חיפה. תראה, הוא 15 שנה בהפועל חיפה, נכון. שהוא אומר שהעונה... אתה מקבל את מה שהוא אומר? אתה הרי אוהד ותיק של הפועל חיפה. אתה לפני יואב קץ בהפועל חיפה. אתה מקבל את הדברים שהוא אומר? אני, יש דברים שאני מקבל, יש דברים שאני לא מקבל. אבל אין לי ברירה. אני צריך לחיות עם מה שיש, ואם אני לא אקבל, אז מה? אז יהיה לי מישהו אחר שיקח... זאת אומרת, אתה אומר שאם יום אחד יואב קץ בא והולך, אין הפועל חיפה. לא, אני אומר שאם יום אחד קץ... תראה, אם הוא הולך, יהיה הפועל חיפה. השאלה איך יהיה. אני לא יודע, אף אחד לא יודע, גם אתה לא יודע. אף אחד לא יכול לדעת. זאת אומרת, אתה מוכן לקבל את הדברים שהוא אומר ואת ההתנהלות שלו, קודם נשאר פה ושם כסף. כן, שמע, הוא משלם בזמן, הוא מחזיק את הפועל, שנה שעברה הייתה עונה טובה, נכון, שזה לא הייתה עונה הכי טובה של הפועל חיפה מאז ומעולם, ברור שלא. אני זוכר תקופות יותר טובה, אתה יודע מה אני אגיד לך יותר מזה? אני זוכר שהפועל חיפה שיחקו הרבה יותר טוב, גם עם עונת האליפות, שהפועל חיפה לא הפסידה שנתיים בבית. שמע, היו ימים, היו תקופות, הדברים משתנים. כדורגל זה לא דבר, זה לא אלגברה. ברוך, צריך להתקדם. איפה אתה רואה את הפועל חיפה השנה? או, עכשיו בוא נגיע לפועל חיפה. במהירות. במהירות, במהירות. אני רואה את הפועל חיפה השנה, פלייאוף עליון בטוח. אני רואה את הקבוצה, קבוצה בריאה, מאמן טוב, חבר'ה טובים, ולגבי הקהל שכל הזמן אומרים אין, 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 בינתיים בשנתיים האחרונות עלינו ב-128% במינויים. ואני בטוח שגם למה, השנה... למה, מכרתם 20 מנויים? מה זה 128%? על מה אתה מדבר? אני אין לקהל לבא פועל חיפה במשחקים. הלו, אנחנו לא מכבי חיפה. הפועל חיפה עוד 5-6 שנים, תמכור יותר, ובהרבה יותר. תמכור יותר? תמכור יותר ממי? מה? אמרת תמכור יותר ממי? ממה שהיא מוכרת עכשיו או יותר ממכבי חיפה? לא הבנתי. ממה שהיא מוכרת עכשיו, ממי? כן, חייבת. מכבי חיפה אולי לא. אולי עוד 20 שנה, נמכור יותר. אני לא מאמין. ברוך. 20 שנה,
היה לנו יותר אוהדים. ברוך, אני אגיד לך את האמת, התגעגעתי אליך, אבל אנחנו חייבים להמשיך. תודה רבה לך, ברוך. אנחנו נדבר עוד הרבה, יש לנו שנה ארוכה, ברוך. תודה, ברוך. יהודה, צהריים טובים. צהריים טובים, קטן. מה שלומך? הצחקת אותי, קלעת בומבה, 20 מינויים. או, לא מבין אותו, בסדר, עזוב. אנחנו בצרות שלנו, עזוב, בוא נשאיר אותו. אנחנו בצרות שלנו, בוא נגיד ככה. אני התחלתי לדבר איתך שנה שעברה, ואמרת לי, בוא נהיה אופטימיים ובוא נהיה אופטימיים, נכון? נכון. האופטימיות הזאת הובילה אותנו למקום עשירי. נכון. עכשיו, אנחנו מדברים על דבר כזה, ששחר, לפי דעתי, נרדם בשמירה. כי פעם הוא היה קונה את כל השחקנים הכי טובים שבליגה, היום אתה לא רואה את זה. נכון. אתה רואה שחקנים בינוניים ומטה שבאים למכבי חיפה. אתה לא רואה שחקנים ברמה שיכולים לשנות את מכבי חיפה. אבל אתה יודע, יהודה, השוק היום לא כזה גדול של הישראלים. זאת אומרת, זה שאין לך על המדף איזה 4-5 שהיינו אומרים, באים אלינו ומשדרגים אותנו. הבעיות הן יותר עמוקות. שכל מי נמצא, מי שנמצא היום בבאר שבע במכבי תל אביב, אם שחר לא היה נחתם בשמירה, יכול להיות שם אני במכבי חיפה. תראה, אבל גם אל תשכח שעברו לא מעט שחקנים, כמו שכטר, כמו ורד, כמו גולסה, כמו כל מיני שהיו פה והלכו למקומות אחרים. אבל תראה, כל אלה שבאו, חזרו עגלות, היו בחול, הזיקו מהם שחקנים, באו לחיפה וראינו את התוצאה. יהודה, יהודה, אתה יודע מה, בוא... שחקנים שתקעו פה בארץ. יהודה, בוא נלך קדימה. לא בחול. יהודה, בוא נלך קדימה רגע. יהודה. עכשיו אני אומר, שחר נרדם בשמירה בשביל זה חיפה נראית כמו שנראית היום. בוא נלך קדימה. אוקיי, יהודה, יהודה, לסיום, אני חייב... עכשיו אני רק שואל אותך שאלה. כן. אתה אופטימי לגבי סוף העונה הזאת שתבוא, או שאתה אומר לי להישאר אופטימי? אני אגיד לך את האמת. אני... בוא, אני אגיד לך איך אני רואה את הדברים. אני אגיד לך איך אני רואה את הדברים. אני חושב שכמו שאמרת, אני חושב שהקיץ הזה לא מובן לי מה הם עשו בקיץ. לפי דעתי עשו מלא טעויות. אם אתה שואל אותי, אני חושב שהצוות ההולנדי לא מתאים. אני לא הייתי משאיר אותו פה אפילו לרגע. אבל אני חייב להגיד לך עוד משהו. אני מכבי חיפה, זה בלב שלי ובנשמה שלי. אני מת על המקום הזה. אז אני אומר לך, יפה, מאחד שרוצה להיות אופטימי. זה למדתי גם מדולב נישליס. אני רוצה להיות אופטימי. אני נותן להם עד המחזור הראשון. במחזור הראשון אנחנו נתחיל לבחון את מכבי חיפה בצורה הכי לעומק כמו שצריך. עד עכשיו שיתארגנו, שיעשו מה שצריך. אבל אני אומר לך את זה מלב של אחד שהוא ירוק, הלוואי והדברים יסתדרו. אם אני אופטימי או לא, וואלה, 50-50, יום ככה, יום ככה. יהודה, חייבים לסיים. אני אגיד לך דבר אחד. יהודה, אני לא רוצה להסתבך עם שרו, יהודה. אני חייב לסיים, כן, כן. אני אגיד לך דבר אחד. בסרט שאתה נכנס, אתה יודע שהשחקן נשאר חי בסוף. בחיפה אתה לא יודע מה יהיה. יהודה, תודה רבה לך. ביי, יהודה, ביי. פרסומות. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. בחסות הולמס פלייס פמילי חיפה, הבית של חוגי הילדים. ג'ודו, זומבה, שחייה, כדורגל ועוד מגוון עצום של חוגים לילדים מחכים לכם במועדון. מחיר מיוחד לזמן מוגבל. חייגו עכשיו, כוכבי 9940. תנו לי. רכבת תחתית. יש את הקרמלית. מוזיאון יפני. תיקוטין, יש מוזיאון יפני בחיפה. גם חיות החינוכי בחיפה בא ואתה לא מכיר. דאונטאון. והעיר התחתית בחיפה יש. רגע, אז מה אין בחיפה? השבוע, האזינו לאיזה בוקר, תוכנית הבוקר של רדיו חיפה, ספרו לנו מה אין בחיפה, וגם אתם תרצו לעבור לפרויקט גבעת אלונים של חברת שרביב, המציעים בית עם גינה מול הטבע, במחיר דירת 4 חדרים רגילה בחיפה. משוררים, בני 70 פלצנים. נכון, יש כאן אחד. יש נמרות. איזה בוקר. תוכנית הבוקר של רדיו חיפה, ראשון עד חמישי בשבע בבוקר. קסם של קיץ באופר גרנד קניון. הצגות, מופעים לילדים ולבני נוער, מתחם מחושב של סדנאות יצירה ואפייה לילדים. והשבוע, רינת גבאי, שירן סנדלר, רוני נדלר והג'וק. הכניסה חופשית. רוצים עוד? יריד חזרה לבית הספר ומגוון הטבות באפליקציית מיי אופר. מבצע של פעם בשנה בקרמל. קונים פרקט ומקבלים את ההתקנה במתנה. להשיג ברשתות ביתילי וקרמל פלור דיזיין. תושבי הצפון זכאים? בית ללא הגרלה מ1,075,000 שקלים בפרויקט לב הפסגה קרמיאל של חברת אשל הירדן. חייגו כוכבית 3825. לב הפסגה, איכות, טבע, משפחה. כוכבית 3825. מה? 20 דקות אימון שוות ל-4 שעות בחדר כושר? זה אמיתי? רשת EMS Club, אימון אישי חדשני, 20 דקות פעם בשבוע, והתוצאות מדהימות. סניפים בקרמל ובקירת חיים. להטבה ייחודית התקשרו עכשיו. כוכבית 2338.
קל לקנות שני זוגות מולטיפוקל שבמבצע. משקפיים אופטיים מולטיפוקל ומשקפי שמש מולטיפוקל ב-100 שקלים לחודש בלבד ב-12 תשלומים. אופטיקה הלפרין. נמאס לך מסכיני הגילוח? פריים לייזר במבצע מטורף. 60% הנחה על טיפולי לייזר ללא הגבלה על ידי רופאה מוסמכת. המחירים הכי זולים בארץ בהתחייבות. סיטי סנטר, קומה שלישית. פריים לייזר, בכפוף לתקנון. חייגו, כוכבית 2098. מחפש מחיר משתלם על מזדה 3? תן בראש. עד 40% הנחה על מזדה 3 ומכוניות נוספות מכל המותגים רק בסניף בדג'ט חיפה. מכוניות קונים רק בבדג'ט. כוכבית 2200. רחוב האשלג 7, צ'ק פוסט חיפה. והרי התחזית לימים הקרובים. מבצעי קיץ לוטים בבן המשקאות. סניף נשר והקיריון בחגיגת קיץ מטורפת. שישיית בירה בקס 275 מיליליטרים ב-19 שקלים ו-90. שישיית קורונה 355 מיליליטרים ב-26 שקלים ו-90. יין בלונן גבורץ טרמינר ב-29 שקלים ו-90. ועוד עשרות מבצעים לוטים מחכים לכם. בלעדי בסניפים קיריון ונשר, מבנה תל חנן עד ה-10 באוגוסט. לחברי מועדון ומצטרפים חדשים בלבד, מוגבל לשתי שישיות. צריכה מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. לנובו לכל תלמיד. חוזרים ללימודים עם לנובו ומקבלים תיק גב איכותי במתנה. מגוון מחשבים במגוון מחירים מ-990 שקלים. לרכישה בסניפי אייבורי, באג ו-KSP. לקבלת ההטבה חפשו בפייסבוק לנובו ישראל. כפוף לתקנון. הקיץ בענבי טלי. הוצאנו את החרצנים והשארנו רק ענבים שחורים ומתוקים. ענבי סייבל, ענבים שחורים אקזוטיים בלי חרצנים. ענבי טלי, מושב חיש. ענבי טלי, מושב חיש. ענבי טלי, כל עינות זהב. תנו לי יום הולדת שנה, תנו לי המרכז הקמעונאי למזון בטירת כרמל ותקבלו חגיגה. מ-14 ועד 16 באוגוסט מבצעים מטורפים, טעימות יין, כיבוד והמון מתנות. יום הולדת שנה למרכז הקמעונאי למזון, הכרמלים 3, טירת כרמל. כדי להתמודד עם הסוכרת, ניגשתי לרופא מומחה. כדי להתמודד עם ביטוח לאומי, ניגשתי לחברת לבנת פורן. לביטוח לאומי לא הולכים בלי העזרה של חברת לבנת פורן. כוכבית 2468. מה יש? מה קרה? יש פה השתלת שיניים מורכבת מאוד מאוד. השתלת השיניים שלך גורמת לכולם לצקצק? כנראה הגיע הזמן לפנות למרפאות דוקטור בלן, לעבור ברוגע השתלת שיניים מלאה גם במקרים מורכבים ולהחזיר את החיוך לחיים. דוקטור בלן, 1-800-302-301, 1-800-302-301, דוקטור בלן. היי, שמי גורן ליקלדד. כמו שידענו להיות באליפויות ובגביעים, כך נהיה בתקופה שאותנו בקבוצה צריכים. תמיד מלא תקווה וחלום, וכדי שכל זה יתגשם, אנחנו שם עם הקבוצה, כי זה מי שאנחנו. מכבי חיפה פותחת עונה חדשה ומכירת המנויים לקהל הרחב בעיצומה. בקרו אותנו באתר האינטרנט, בקופת הכרטיסים באצטדיון סמי עופר, או צלצלו 04-770-4444. גם לעונת 2018-19 עושים מינוי ומגיעים לאצטדיון. ביחד, כולנו מכבי חיפה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, 2:46, אלן דולב. אלן יניב. מה נשמע? אלן בן. איזו חולצה. תדע לך שהחולצה שלך היום. איזו חולצה. מה הבא עם החולצה שלי? יניב יגיד. היא אומרת לא מעט. היא כאילו מסמלת אותך בלא מעט דברים. זה חולצה של דיזל, אם כאלה. אני רק רוצה לדבר על הלשון בחוץ. אוקיי, מה? תמשיך הלאה. בכל זאת, יש לנו את ליטל בחיים, אי אפשר. יש לנו הרבה דברים להספיק, ואנחנו לא נחרוג היום. כן, הכנת לנו הפתעה פה, אני רואה. כן, הכנתי הפתעה. הציג לנו את ההפתעה. על הקיקי צ'אלנג', שמעת? או שאין לך מושג? אני מתחיל להבין מה קורה פה. שמעת או לא שמעת? כן. שמעת. טוב, אז כשצריך לפרגן, אז גם כיף לפרגן. כשיש דברים מרעניינים, אז כיף לדבר עליהם. במיוחד בפינות האלה שלנו ככה, אתה יודע, של סוף התוכנית. כן. אני מנסה כל פעם לאתגר עם משהו אחר. אז הפעם הבאתי לאולפן את עדי ברזילאי, אלן. היי, שלום. שהיא רקדנית בחירה בסטודיו Just Dance. אוקיי. של גפן המקסימה שגם פה איתנו.
ואין עוד של מכבי חיפה, וגם נראה לי של באר שבע, או בכלל עוד כדורגל שתויגו ונחשפו לסרטון שאתמול מכבי חיפה עשתה עם הוולקאם לגיא חיימוב. אתה יודע, היום זה טרנד, אתה יודע, אתה יודע, אתם יודעים, אנחנו חיים בעולם של ניו מדיה והדיגיטל והרשתות, וכל הקבוצות באירופה תמיד שוברות את הראש, איך עושים משהו שהוא קצת שובר שגרה, וקצת מיוחד, וקצת שונה. אז הנה, במכבי חיפה עשו את זה אתמול מאוד יפה. ראית את הסרטון? כן. אז הנה, גם עכשיו גם דדון מריץ את זה על המסך, למי שצופה בפייסבוק לייב ולא ראה, יכול לראות את זה, זה גם נמצא בפייסבוק של מכבי חיפה. רק כדי לקבל פרופורציה ולהבין למה זה ככה תפס, זה סרטון שעוד לא עברו אפילו 24 שעות מאז שהוא עלה, הוא הגיע לנתונים של 2,100 לייקים, 1,129 תגובות, 209 שיתופים ו-67,000 צפיות, שזה המון. אני מניח שבעודים לדבר זה כבר 68,000 צפיות, ושעד הערב זה יגיע ל-70,000 צפיות. זה רק בפייסבוק, יש גם באינסטגרם. עכשיו טיפה נשמע אותך, עדי. קודם כל, איך היה לבוא ולקבל טלפון ממכבי חיפה, לעשות סרטון עם שחקן בכיר כמו גיא חיימוב, באצטדיון שם? וואי, האמת שהיה ממש כיף. הם פנו באמת לגפן, המנהלת של הסטודיו, וביקשו רקדנית בדקה ה-90 לצלם קליפ מגניב, וזרמתי, הלכתי, והיה ממש ממש כיף. גיא בחור מקסים, הוא ממש זרם על הרעיון, רקד, הראה את הכישורים שלו. אז איך הכישורים שלו בתור רקדנית מקצוענית, בתור מורה לריקוד, איך הכישורים? הוא עבר את המבחן, הוא היה מעולה. וזה נדרש הרבה אימונים או שזה ככה הלך חלק ישר? ממש חלק ישר, שמנו את השיר, התחיל לרקוד והכל זרם. אתה יודע, אני אפשר תכף גם אתה פה, פנתי למד איך לרקוד את ה... לא, אני לא רואה. אני בחתונה שהיא לא רקדתי. אז תכף, אתה ובן ביחד, אנחנו נעשה ניסיון. מה אני קשור? מה זה, אתה בבוץ ביחד עם יני, מה זאת אומרת? אתה יודע, מה הכנסת אותי? אתה יודע, אני ראיתי את הסרטון הזה אתמול כמו כולם, אתה יודע, ואני הגבתי בפאנל הזה, בזה של הפאנל, אתה יודע, זה הזכיר לי, אמרתי, אתה יודע, השחקנים מגיעים, עושים קליפים, רקדניות, זה יפה, זה מהמם. שאני הייתי לבוגרים, אימון ראשון, קיבלתי גליץ' מארומת קו, אתה לא יודע מי זה. עד היום יש לי סימן בקרסול. אתה מבין את ההבדל? היום עושים קליפים, רקדניות, אני עליתי, קיבלתי מכות. זה באימון, זה היה לדשא, אבל מה... אז לא היה את כל מה שיש היום. לא, לא היה. זמנים אחרים, יפים. אהבת או לא אהבת? אהבתי. אהבת, בן, אהבת? אהבתי מאוד. אבל כל הצפיות זה בגלל עדי או בגלל חיימוב? אני חושב שזה בגלל עדי. זה כבר, אתה יודע. מה זה אתה יודע? כל אחד בדעתו. זו ידעתי. בסדר גמור. אני חושב שזה 70-30. איך שחיימוב נכנס לרכב בקליפ, אני עברת. טוב, צריך להכניס אותו שנייה לסוף. עוד שנייה אנחנו נהיה עם סיפורי הרווקים רווקות, ועם אופק בטן ועם ורדיה מול הים, אבל לפני זה, אני חייב כמה תגובות מהפייסבוק לדבר הזה, כי יש פה תופעה שמצד אחד אנחנו מפרגנים כאן, ואנחנו, אני גם רוצה לתת דוגמאות לפרגון בפייסבוק, מצד שני אבל, לתת לכם דוגמה לדברים שפחות אהבתי, ואני רוצה רגע לשים פה לשולחן. אוקיי? אז ככה, לצד תגובות כמו אדיר, ענק, חזק, שיחקו אותה, האמת שפו, גם מצחיק, גם זורם, גם יצירתי, וגם סוף סוף יש לנו שוער שיהיה בהצלחה לחיימוב. עוד תגובה ככה, נחמד, כמה שזה דבילי, וואלה נחמד, מפרגן. אלי פרץ רושם, סוף סוף הבאתם אותה בענק, לא איזה סרטון בנאלי, אני חושב שחובה להביא לכדורגל שלנו קצת צבע, ולשבור שגרה, קצת לחייך. להבדיל מהרבה אוהדים שבוחרים פה שהמועדון לא מתרכז בכדורגל, הניו מדיה צריכה להביא בדיוק כאלה דברים, שפו. אז יש הרבה דברים כאלה, אתה יודע, גם אנחנו כאן ברדיו בתור אנשי מדיה ותקשורת ושיווק, אני חושב שזה דבר שמוסיף לכדורגל, אנחנו בעד הדברים כאלה וכמה שיותר בכל הקבוצות. הרי מה זה הכדורגל? זה בילוי, זה ספורט, זה שואו, זה פאן. תגובות כמו של האוהד אבישי ישראלי, לא באמת, אלוהים ישמור, המחלקת שיווק של המועדון הזאת צריכה ללכת הביתה, קבוצת הכף יורדת ליגה, ובזה אתם מתעסקים? בזיון, שישב בשקט ויתאמן, אחרי שיקח אליפות שירקוד כאלה ריקודים. איתי ארצי, לא מצחיק, שוביניסטי, לא חינוכי, ובעיקר הסרטון רע מאוד. האם תקחו אחריות כשילדים ייפגעו כתוצאה מחיקוי הסרטון? אז אדון ארצי, למעלה ממיליוני אנשים בכל העולם עושים את הסרטון הזה, ומכבי חיפה היא לא הראשונה, אפילו בין האחרונות לעשות את הקיקי צ'אלנג', אז אף אחד לא נפגע, והכל בסדר, אף אחד לא נפגע מלרקוד, תהיה רגוע. גיא וייס, יפה שבנוסף לחובבנות, יהירות וחוסר מושג, אתם מקדמים גם עבירות תנועה. אני חייב להגיד אותם אוהדים, זה האוהדים שכאילו, אתה יודע, כשמכבי חיפה בשנה שעברה הפסידה, והמצב היה רע, כאילו סמכו בהפסד, כאילו הם כבר התרגלו להיות בבוץ, התרגלו להיות אנטי. מכבי חיפה בחיים לא תמריא לשום מקום, אם גם כשעושים דברים חיוביים וטובים כאלה, ומסמכים, ונותנים קצת לחייך, וסיבות לשמוח, להתעסק בדברים האלה. אבל בוא אני אגיד לך משהו מהניסיון שלי. אני אגיד לך משהו מהניסיון שלי. אתה לא יכול לרצות את כל העולם. אתה לא יכול לגרום לכולם להיות מרוצים, שכולם יגידו, וואו, איזה יופי. אני חושב,
לא צריך להיות במקום הזה בכלל. אז אוקיי, אנחנו נתנו להם את הכמה שניות שלהם, אבל בגדול, אם מכבי חיפה עשתה משהו כל כך יפה, משהו שכל כך תפס, משהו שבאמת, אתה יודע מה, אולי מהתקופה הזאת שאנחנו די לא יודעים למה הקבוצה הולכת, כן מוציא אותך מהם. מה זה קשור לכדורגל? זה מסביב, זה היה... זה המדיה, זה היופי, אבל דולב, אני אומר לך את זה בשיא הכנות, וואלה, אני הייתי מדלג עליהם. לסיום, סבבה. אביב תורג'מן רושם, אני חושב שצריך להביא את עדי. זה החיזוק הכי טוב לקבוצה, אולי כשיהיה לדשא כולם ירוצו. אגב, את יודעת מה? אולי זה גם טעות פה, אתה יודע מה? עוד שעוד, נו. אם חיימוב לא יהיה טוב, מחזור רביעי חמישי, יקראו לידי. אביב סגה פה רושם. אנשים לא פריירים. אביב רושם, לא שמתי לב את מי יחתימו בסוף, אותה או אותו. ומתן עטיאס שואל, אפשר להחתים גם אותה? אז יש גם הודעות יפות, עם הומור, מה התגובות שאת קיבלת, די? האמת, תגובות ממש מפרגנות, היה ממש כיף לקרוא אותן, וזהו. עדיין, אני אגיד לך את האמת, עם המחלקת הסקאוטינג של מכבי חיפה, יש לך סיכוי טוב מאוד לעבוד פה בשער. כל יכול להיות, אולי יש פה מחלקת סקאוטינג, שאתה יודע שהיא יכולה גם פתאום לבחור בך. טוב, תגיד לי. לא עוד עולה אבחרות? כן, יכולה, הכל אפשרי. למדנו שבכדורגל הכל יכול להיות. במיוחד פה. אנחנו מחלקת סקאוטינג, פתאום יביא עוד איזה אוהד. את מבינה בכדורגל? רואה משחקים וכאלה שאת לא מחוברת ל... פה ושם, לא יותר מדי. אולי עכשיו, זה החיבור שלך. אחרי שהיא הפכה את חיימוב לסלב, היא יכולה לחזור כנס להם. תגידי, סיפורי רווקים, רווקות, מעניין אותך לשמוע? בסדר, כן. מכירה, כאילו? לא כל כך. אז בואי תשמעי אחד, יש לנו איתנו על הקו את יוני. אנחנו בכל השבוע ביחד עם הפרויקט של ורדיה מול הים, פרויקט שמזמין את הרווקים והרווקות לקנות דירות במחיר, באמת, מחיר רצפה. אהלן יוני. אהלן דולב, אהלן יניב, אהלן בן. לפני שאני מספר רגע, על... רגע, גם עדי פה, גם עדי פה. וגם זהו, לפני שאני מספר על דייט שהיה לי, אני יכול לספר על הדייט העתידי שלי עם עדי הרקדני, אם אני עשיתי לייק. הנה, יש פה קצת עסמקות באולפן. שמע, יש פה רווק בעייתי על הקו. רגע, אתה עדיין רווק או שזה סיפור מפעם? אני עדיין רווק, אבל אני אספר לכם על סיפור מפעם. שמע, הוא נשמע דמות קשה. רק לפני הסיפור, אני רוצה להגיד לך שבכל מקרה, אתה ככה או ככה לוקח מאיתנו כרטיס זוגי להופעה של דודו טסה ביום שישי קרוב, באמפי שוני. תצא לדייט מוצלח יותר ממה שאתה עכשיו תספר לנו, זה כבר מראש שלך, אוקיי? תודה רבה. רק החייקת ואתה עולה לשידור. אולי מדהים אם תרצה, אני לא יודע, זה כבר אחר כך. אז בוא נראה, אני אספר על דייט שהיה, נראה אם תרצה. יאללה, דבר אלינו. דייט לא מוצלח של יוני, בבקשה. כן, דייט לא מוצלח. יצאנו לדייט, הנה היין, והנה סושי, ואני רק אומר לעצמי, לשלוח יד, לנשק, ללטף. אמרתי, נמתין לאוטו, לפרידה. הגענו לאוטו אחרי שעה, שעתיים, משהו כזה, בא לנשק אותה, ומה קרה? הקיעה עליי. אוי ואבוי. ממש, אבל ברמת אני מגיע לנשק, ומקיעה לי על הכתף. וואה. מזל שהיה מגבונים באוטו. לא יודע מי יותר מגעיל, אתה רואי? לא יודע מי יותר מגעיל פה. היה דייט שני אחרי זה, שזה כאילו... לא היה דייט שני אחרי זה, זהו. קודם כל עשית טעות. כשהרגשת שאתה צריך אז לנשק, לשלוח יד, לא עשית את זה. חיכית, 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 אה? סוף הקיעו עליך. נכון, זה בשביל... השאלה אם זה היה רמז הרבה בשבילך, או שזה היה משהו מקרי, אבל אין לדעת. מאז לא יצאת לשום דייט. ואז לא, אני בטראומה. מה זה ישר הביתה? טוב, אז אם כבר ביתה, אז קודם כל אנחנו ננסה ככה לשדרג לך את הדייט הבא שלך עם הכרטיסים לדודו טסה, זה קורה בשישי הקרוב באמפי שוני. תחזיר לי את האמון בדייטים, בדיוק, באת לי מדויק. תמצא איזה, תמצא... בן פנוי. טוב, יוני, אז הכרטיסים שלך, ואנחנו... תודה רבה. נאחל לך יום נפלא, תודה רבה ששיתפת אותנו בסיפור הקהה הזה. תודה רבה. ביי, להתראות. גם לכם. והכרטיסים, אגב, הם כמובן מתנת ורדיה מול הים. אם אתם רווקים, רווקות, הגיע הזמן לצאת לדייט עם העתיד שלכם. דירת שניים ושלושה חדרים עם גינה ומרפסת בשכונת ורדיה מול הים, במחיר של דייט חלומי. הרבה יותר מוצלח מהדייט ההוא. החל מ-950 אלף שקלים בלבד. לתיאום פגישה, כוכבית 6352. אפשר להתקשר, לשמוע פרטים. באמת זה מחיר רצפתי מאוד, 950 אלף שקלים. כוכבית 6352. זה ורדיה מול הים, גם מחר נשמע עוד סיפור רווקים. לפני שניפרד, עדי, מה הסרט הבא? מה הצ'אלנג' הבא? אני מקווה שנסגור איזה הופעה בסמי אופר שם באצטדיון עם כל התלמידות של הסטודיו, משהו כזה גדול יותר מאשר סתם סרטון קצר. וזהו, שיהיה, שרק נעלה ונצדיח. אחלה. אתה רוצה לרקוד קצת? אני לא לרקוד. תשים את השיר שביקשתי. לא, יש שיר אחד שאני מוכן עכשיו לשים. מה זאת אומרת? את קיקי כמובן, מה? מי זה קיקי? מה זה קיקי? לא, אני רוצה להגיש פה שיר. זה, אתה לא מכיר? לא מכיר. מה הצ'אלנג'? תראה את הדין, תראה מדי. אומר לרקוד.
אני יודע לרקוד. אני בחתונה שנעלמתי למיטל, באתי בסוף. איפה היית כל הזמן? אתה רואה את הצילום של החתונה ולא רואים אותי. איפה היית? איפה היית? טוב, מה, נוותר לו? נוותר לו, אה? בוא, תקום, קום. אני, מה לי ולרקוד? קום, קודם מדהים. צעד וחצי, צעד וחצי, מה? אני לא קם לעולם. תבאס את כולנו פה באולפן? לא יודע לרקוד, שרון, את שואלת למה. בואי תיכנסי, בואי תיכנסי, תני לנו דוגמה. הנה, היא באה לעזור לך. בואי. תוריד אוזניות, תעמוד. יאללה. הנה, היא באה. נכנסה לעזור? נו, שרון, פעם אחת תגידי קום, אני מקים אותך. יאללה, קום גם אתה. יאללה, קום. קום גם אתה, הנה, אני גם תיקה. יאללה, קדימה, נו. יאללה, בואי. יאללה, תרקדו קצת. נו, אבל גם אתה, יניב. אני לא קם גם אם עכשיו נופל בתקרה. אני לא יודע לרקוד חברים, אני נבוק מזה. יש לי תנועות של עיראקי מגושם וזקן. חברים, אני מבקש כל אחד מה המגבלות שלו. קיבה אותנו. אני קיביתי אותך? כן? נו. אני עומדת פה ואני קיביתי אותך. נו. טוב, לא נורא. לא, חברים, אני ממש מתנצל, אני לא יכול ללכת למקומות שאני כל כך רע בהם וגרוע בהם. אני יודע לרקוד סלואו. טוב, זה בלילה, נעשה תוכנית לילית. כן, יש לנו בקרוב תוכנית לילית. טוב, אנחנו צריכים לסיים, אנחנו באיחור של כבר שתי דקות, כרגיל. בדרך כלל שהאיחורים האלה זה דבר טוב. עדי, גפן, ג'אז דנס, תודה רבה. תגידי, חיימוב אמר לך תודה? הוא הודה לך, הוא שלח לך הודעה, שסבבה, הכל בסדר. שבזכותך סוף סוף תצלב קטן, תודה. בכל זאת, חיימוב, אתם יודעים, חברים, זה לא, הכל טוב. מיד מגה מיקס, באיחור קל של שתי דקות. תודה זריז לבן, לשרון, לכולם, לעדי, לגפן. עדי, גפן, דולב, דאדון שם בחוץ, תודה רבה לכם. אבירם. אבירם. סרט ברשת בתי הקולנוע גלובוס מקס. יכולים לזכות בחופשה משפחתית במלדיבים, או בחופשות משפחתיות בארץ. קנו כרטיס ותתחילו לארוז. כפוף לתקנון המבצע. בחסות.